הגענו לסרטון הרביעי בסדרת הסרטונים שעוסקת בבנייה של חופש כלכלי אמיתי והתנהלות כלכלית חכמה. בואו נסכם את מה שלמדנו בשלושת הסרטונים הקודמים. בסרטון הראשון דיברתי איתכם על חוסן מנטלי, והסברתי לכם שבלי חוסן מנטלי, רעב ומוטיבציה, מטרה ברורה, כנראה שלא תגיעו לחופש הכלכלי שאליו אתם חולמים להגיע. אתם צריכים להבין שכדי לעבור את הדרך, יהיו לכם הרבה מכשולים, הרבה אתגרים והרבה דברים לא צפויים. ולכן, תתחילו לבנות מעכשיו את החוסן המנטלי שלכם כדי להתמודד בצורה טובה ביותר עם אותם אתגרים. בסרטון השני דיברתי איתכם על זה שאתם לא יכולים לעבור את הדרך לבד. אתם חייבים לבנות לעצמכם צוות של אנשי מקצוע שילמדו אתכם שלב אחרי שלב איך להיות אנשים עשירים ואיך להתנהל עם הכסף שלכם בצורה נכונה. למעשה הם ילמדו אתכם להשתמש בשפת העושר, השפה שבה משתמשים אנשים עשירים. בסרטון השלישי דיברתי איתכם על איך לצאת מהמינוס, וביחד איתו לצאת מהמעגל הזה שנקרא מעגל העוני, אותו מעגל שמושך אותנו למטה, ובכל חודש מערים עלינו עוד ועוד הוצאות. חלקם הגדול זה הוצאות פסיביות, ולכן חשוב מאוד לקטוע את המעגל הזה ואת ההתנהלות הזאת בצורה מהירה מאוד, ומשם לאט לאט להתקדם אל עבר מעגל העושר. רגע לפני שאנחנו ממשיכים, תנו לי רגע לעצור ולספר לכם איפה אני נמצא. היום מתחילות כאן חגיגות הקריסמס האמיתיות. כמו שאתם יכולים לראות, כל האורות והנצנוצים האלה מייצגות מבחינתי את החג של השפע, את החג הזה של האור החיים שכולנו היינו רוצים. איזה כיף זה לחלק מתנות לכל הקרובים שלנו, לעשות ולקנות מה שאנחנו רוצים. אז שיהיה לנו המון בהצלחה בבניית החופש הכלכלי שלנו. לחיים. בשלב הזה, אחרי שכבר למדתם איך להתנהל עם הכסף ואתם כבר מרוויחים כסף, הגיע הזמן לרכוש עוד ועוד כלים ושרירים חדשים שאולי אין לכם. השרירים האלה יעזרו לכם לייצר עוד הכנסה. וכדי להשיג אותם, אתם צריכים לקחת ולבנות לכם עוד איש צוות בצוות שלכם. בתהליך הזה יהיה לכם יועץ אישי שיעזור לכם להגדיל את ההכנסות על בסיס קבוע. לא משנה אם אתם שכירים או עצמאים. אם יש לכם עסק, תלמדו בתהליך הזה איך להגדיל את ההכנסה החודשית, איך לשפר את הרווחיות, איך להביא עוד לקוחות ואיך למכור מוצרי פרימיום כבדים וגדולים. אם אתם שכירים, תלמדו בתהליך הזה איך להגדיל את מקורות ההכנסה וליהנות ממגוון רחב יותר של מקורות הכנסה מעבר לעבודה השכירה שלכם ולמשכורת החודשית. תראו, להקטין את ההוצאות ולצמצם אותם אפשר במידה מסוימת, אבל הפוקוס העיקרי אחרי שאתם יודעים להתנהל עם הכסף זה להגדיל את ההכנסות. להגדיל את ההכנסות אין גבול, וככל שתהיו יותר רעבים, תוכלו להגיע לסכומי כסף שאתם לא מדמיינים היום שאתם יכולים לייצר. החל מ-20,000 שקל בחודש, 30,000 שקל, 50,000 שקל, ואפילו לעבור את ה-100,000 שקל ולהגיע למחזור של למעלה ממיליון שקל בשנה. אני יודע שזה נשמע לכם אולי בדיוני, אבל ברגע שתבינו איך לייצר יותר הכנסות, החיים שלכם ישתנו מקצה לקצה, ומשם כבר לא תוכלו לחזור לאחור. בשלב הזה למדנו איך להתנהל עם הכסף בצורה חכמה. למדנו גם איך להגדיל את ההכנסות החודשיות שלנו ואפילו ליהנות ממספר רב של מקורות הכנסה. את ההון החודשי שנצבר לנו מחודש לחודש, כדאי מאוד להשקיע כדי שייצר לנו יותר ויותר כסף. ומחודש לחודש המצב הכלכלי שלנו ישתפר עוד ועוד. עד שנגיע בסוף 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 לנקודה שבה ההכנסות הפסיביות מתוך ההשקעות האלו מייצרות לנו הכנסה גבוהה מההוצאות החודשיות שלנו. וזה למעשה השלב שבו תגיעו לנחלה. לחופש הכלכלי שלכם. חשוב להבין שכל התמונה הנפלאה הזאת לא תתקיים אם לא תתחילו לטפל בבעיה הראשונה שלכם, וזו הבעיה של ההתנהלות הכלכלית שלכם. אני מחזיר אותנו לשלב הראשון. אתם צריכים למצוא לעצמכם איש צוות מקצועי, יועץ לכלכלת המשפחה, שיעזור לכם להתנהל עם הכסף בצורה הרבה יותר חכמה ממה שאתם עושים היום. יעזור לכם לחסוך יותר, ובסופו של דבר לעשות סדר בבלגן שאתם נמצאים בו. בסדר שהוא יעשה לכם, אתם תמצאו שיש לכם הרבה מאוד הוצאות פסיביות שפתאום נעלמו. ובמקום ההוצאות האלה יתחילו לאט לאט להיצבר לכם גם הכנסות חודשיות, שיגדילו את העון שלכם ויובילו אתכם מהמעגל של העוני למעגל העושר. את הסרטון הבא נצלם בארץ. אני נוסע במיוחד כדי לפגוש את אחד היועצים הכי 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 מקצועיים שיש בתחום כלכלת המשפחה. אחד היועצים שאני הכי סומך עליהם, ואני רוצה שתפגשו אותו באופן אישית, קוראים לו אופיר זילביגר, והוא מנהל חברה לכלכלת המשפחה, אחת המצליחות בארץ. אתם זוכרים, אני לא עובד עם כל אחד, ולכן חשוב מאוד שתכירו את אופיר ותשמעו מה יש לו להגיד. נתראה בארץ, ובינתיים, שיהיה לחיים.